בוקר טוב, אנחנו נמצאים היום בסבב ישראלי בכדורעף חופים בעיר חיפה, עיר היפה שיכולה להרשות לעצמה סבב ישראלי בכדורעף חופים. בסבב הזה שהוא בעצם אליפות ישראל בכדורעף חופים, מגיעים אנשים מכל הארץ לעיר חיפה, לחוף הים הנפלא שלה. אנחנו בתחרות כבר ביום השני, נהנים מכל רגע, כוססים אצבעות מי יהיו פה המנצחים ומזמינים את כולכם להיות איתנו פה בעיר חיפה. היי, ברוכים הבאים לאליפות כדורעף חופים, הסבב הישראלי שרץ לאורך חופי הארץ, והשנה החלטנו לארח אותו בחיפה בגלל החופים המדהימים שיש לנו. שיתוף פעולה מצוין בין איגוד הכדורעף לעיריית חיפה, מחלקת הספורט. בעוד שבועיים אנחנו נארח כאן את אליפות אירופה בפוטבולי, שבאים אורחים מחול, וגם זה ייפרס כאן על המגרשים המדהימים האלה. אירועים יפים וצבעוניים, ומקווים שזה תחילת מסורת לשנים הבאות. אז בואו כולם. אנחנו במסגרת הסבב הישראלי בכדורעף חופים, היום השני של המשחקים. שמחים מאוד להתארח פה בחיפה, המקום שבו גם נארח בשנה הבאה את המכביה, ואני מקווה גם אירוע בינלאומי. אני רוצה מאוד להודות למחלקת הספורט בעיריית חיפה על כל הסיוע, לשמוליק זגגי בעיקר על התמיכה שלו בכדורעף ובכדורעף חופים בפרט. זה הטורניר השלישי בסדרה, יש לנו פה היום כ-80 זוגות מכל הגילאים, מכל רחבי הארץ, ואני בטוח שהסבב הזה ילך ויתקדם ודרכו נצמיח ספורטאים וספוריות פעיות לקידום הענף. תודה רבה לכולם.